חכי, חכי. רוצה לשחק? נו טוב, איך זה הולך? זה עוד משחק רמותי כזה? לא, שמי. אני שם כדור, מערבב את הכוסות, את שמה 20 שקל על כוס שהכדור בא. אם את מנצחת, אני נותן לך 100 שקל. אם את מפסידה, ה-20 שלי. יאללה. כדור? כלום? יאללה. איפה הכדור? פה. פעם הבאה. איזה באסה. מה זה? מה קורה פה? אני שולט בזמן? חבר'ה, בואו תשחקו, בואו תעשו כסף, יאללה, בואו. מה, אתה בא לעבוד עלינו, אחי? איזה עובד עליכם, אחי? אני שם כדור, מערבב, רק תמצא את הכדור. שים 20, אתה מנצח, אתה מקבל 100, יאללה, מה אכפת לך? עלינו אתה בא לעבוד, עלינו. בוא, מה, אתה לא רוצה? נלך על זה? יאללה, בוא נלך. יאללה, הנה, הכדור פה. אבל אתה עיוור, אחי, מה? איזה, אני עיוור, אתה זה שלא הולך לכלום. יאללה, אני לא הולך בואו. כלום, אחי? משחקים או מה? בוא נתערב. יאללה, בוא. אני אומר, אתה יודע מה, כמה השחייה שלנו? 100 שקל, אתה שם 20, אתה מקבל 100. אני שם 20 עליי ועליך, מה אתה אומר? יאללה. ואם אתה זוכה, אני מזמין אותך גם לארוחה, מה אתה אומר? עובד. יאללה, הנה, אין פה כדור, הכדור פה. איפה הכדור? מוכנים? יאללה. תעשה לו את זה קשה, שלא ימצא. כן, הנה, עכשיו הוא בחיים לא ימצא בי. הוא רק מדבר, אחי. יאללה, אתה מוכן? יאללה, איזה כוס? הימנית. ימין שלי או שלך? שלך. יאללה. שים, תן כסף, תן. אחי, מה, אתה בא לעבוד עלינו? כן, יאללה, מה לעשות? כמה אמרנו? 20. כך, יאללה, עכשיו תורי גם. פרגן לך, יאללה. אתם מוכנים? אמרתי לך שאתה עיוור אבל. הנה, מילא לא הכדור הולך. פה? כן, יאללה. איפה הכדור? אתה יודע מה אני עושה, אחי? אנדנדינו. אנדנדינו, סופה לקטינו, סופה לקטי כתוב, כדי לקבור. אהלן, אחי, איזה גדול אני. אני אמרתי לך, אתה עיוור, אתה עיוור. אני גדול, אחי. אולי תתן לי את הכדור במסגרת, 20 שקל. יאללה, אחי, קח. תודה רבה, אח שלי. אתה יודע, בשביל ש... יום טוב. תודה רבה גם לך. זה. יואו, למה מכרתי לו את הכדור? טוב שיש את הכוס הזו.
אחי, אולי תיתן לי את הכדור למזכרת, 20 שקל אני אתן לך? לא, אחי, אני לא יכול. למה, אחי? אתה 20 שקל, אתה תקנה 5 כדורים. אחי, אני צריך לעבור, עוד אין לי כדורים והכל, אחי, אין. יאללה, נו, לך לעזאזל, לך. מה אתה רוצה, אח שלי? מה יש לך? למה אתה עובר כאן? מה יש לך? מפה, לך. מה אתה עושה פה? מה עושה פה זאת? מה די, רגע. סתום את הפה. זונה, סתום את הפה. זה אותך, באמא שלי, תקרב לפה. מי אתם בכלל? מה זה מעניין? וואי, לא מכרתי להם את הכדור, גם עכשיו הם רבים. חבר'ה, תירגעו. אוי. לא מוכר. למה, אחי? למה? אתה קמצן? מה יש לא! למה אתה? הלאה. מה אתה רוצה, אח שלי? מה יש לך? למה אתה עובר כאן? מה יש לך? מה זה הגלות האלה? מה זה? אני אלך פה איך שאני רוצה, מה יש לך? מה זה איך שאני רוצה? אחי, נו, מה אתה רוצה? סתום את הפה, סתום! הלאה.